מכינה לחמניות כל כך טעימות. בכל פעם שמכינים בצק עבור אפיית לחם, לחמניות, חלות או פיתות, יש לנו הזדמנות לקיים מצווה מיוחדת, מצוות הפרשת חלה. היא שייכת בעיקר לנו, לנשים. קלה, פשוטה לביצוע, אבל מלאה תוכן ומשמעות. אני מכינה עיסה של בצק מקמח ששוקל 1.7 קילו גרם. בערך. אמא, זה 1.666 קילו פילים. עכשיו, כשהבצק מוכן, אפשר להתחיל במצווה. זו מצווה חשובה מאוד, ובמהלכה ניתן לבקש מהשם בקשות אישיות, להתפלל על חברות, ולבקש כל מה שאנחנו צריכות. אני לוקחת חתיכה קטנה מהבצק ומברכת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה. אמן. הרי זו חלה. בשבילי? לא חמודה. פעם, כשבית המקדש היה קיים, היו נותנים את החתיכה הזו לכהנים. היום אסור להשתמש בחתיכה הזו, לכן אני שם אותה בתוך נייר אלומיניום ומניחה אותה על הקיריים ובתוך התנור כדי שהיא תשרף. נסו את זה בבית. נסו את זה בבית.